אתמול דיברנו ככה על כל מיני הלכות, גם בפן ההלכתי וגם בפן הסוד שעומד מאחורי ברכת האילנות. היום אני רוצה לדבר על הלכה מאוד מעניינת, שהשאלה נשאלת האם מותר לברך ברכת האילנות בשבת. אין לך זמן ביום יום, שבת, אתה יוצא לסיבוב, רואה אילנות מלבלבים, ואז אתה רוצה לברך את ברכת האילנות. האם אתה יכול לברך ברכת האילנות בשבת? מה הבעיה? מה הבעיה? למה לא? אז בואו נראה קודם כל, יש גמרא במסכת סוכה. הגמרא במסכת סוכה בדף ל"ז עמוד ב' אומרת הגמרא שמה, אומרת הגמרא במסכת סוכה, אמר רבא, הדס במחובר מותר להריח בו. אומרת הגמרא, אם יש הדס שהוא מחובר, אתה יכול להריח בו. כלומר, אתה עכשיו הולך, אתה רואה הדס ברחוב, אתה רואה הדס בתור עץ, לא תלוש, אתה יכול להריח בו. אתרוג, אומרת הגמרא, אתרוג אסור להריח בו. מה ההבדל? למה הדס אתה יכול להריח אותו ואתרוג אסור להריח אותו? אומרת הגמרא, הדס למה הוא ראוי? להריח. אז גם אם אתה תבוא, תריח אותו, אתה לא תתלוש אותו, הרי לתלוש במחובר אסור בשבת, בדין תולש, אסור לתלוש בשבת. אומרת הגמרא, הדס זה מחובר, אתה לא תבוא, אז מקסימום תבוא להריח אותו, זהו. אבל אתרוג, למה זה ראוי? לאכילה. תבוא תראה את האתרוג, תתקרב אליו, פתאום אתה תרצה לנגוס בו, תתלוש אותו, עברת על איסור דאורייתא בשבת של פלישה. ככה הגמרא במסכת סוכה. עכשיו כאן יש מחלוקת בין הראשונים, ויש אומרים שגם שהגמרא אומרת שמותר להריח הדס בשבת, זה בתנאי שאני לא נוגע בהדס. כי אם אני נוגע פיזית בהדס, אז יש צעד, אולי אני ארצה לקרב את זה, שאני אערך את זה יותר קרוב, אז אני אזיז את ההדס, יש צעד שאני אתלוש אותו, עברתי לאיסור דאורייתא. אבל יש כאלה אומרים שגם לגעת פה אין בעיה. עכשיו לפי זה מה יוצא לנו כאן? ברכת האילנות, למה אני מברך, אני לא צריך לא להריח ולא לאכול. מה צריך? לראות, אני רואה אילנות, מברך. לכאורה לפי זה, לפי הפשט, אין בעיה לברך ברכת האילנות בשבת, כי אין לך לא את הבעיה של להריח, ולא את הבעיה של לראות, אתה סך הכל צריך, ולא את הבעיה של לאכול, אתה סך הכל רואה את האילנות, מברך, אין בעיה לברך את זה בשבת. איפה הבעיה כאן? הבעיה מתחילה, אתמול דיברנו על הסוד של ברכת האילנות. אחד הסודות הגדולים, זה כתוב בספר מועד כל חי, שמה שברכת האילנות, שאתה מברר את הנשמות שנמצאות בצומח ובדומם. יש נשמות שיכול להימצאות מלא זמן בתוך אילן, בתוך פרי, ועל ידי שאתה מברך את ברכת האילנות ואומר קדיש, כמו שראינו, אומרים בעשרה, ואז אתה אומר קדיש שיש למה, אתה מברר את הנשמות. אומרים חכמי המקובלים, בורר בשבת, אסור לברור בשבת. אז כמו שאסור לברור בשבת, אז אם אני מברך ברכת האילנות, אני מברר את הנשמות מהאילן. אז אני גם עובר על איסור דאורייתא. וככה הם הולכים לזה ממש ככה להלכה. אבל כאן יש לדחות את זה בשני דברים. דבר ראשון, אומרים הפוסקים, גם לשיטת החכמי המקובלים שזה מדין בורר, אבל לברור לשבת, אם זה לאלתר, אחד מהדינים הבסיסיים של בורר, לברור לאלתר, אם אני בורר אוכל, אבל אני רוצה לאכול את זה עכשיו, אחד מהתנאים של ברירה בשבת שזה מותר לי, אם אני רוצה לברור את האוכל, להוציא את הפסולת ולהשאיר לי את האוכל, אם זה לעכשיו, מותר לי. אחד מהכללים, אחד מהיתרים הבסיסיים, ואם זה לעכשיו מותר. לאחר זמן זה אסור. אומרים לפי זה, שאני עכשיו מברך ברכת האילנות, ונכון, אני מברר את הנשמות, אבל מתי אני מברר אותן? ישר, תוך כדי שאני מברך את הברכה, מיד הנשמות מתבררות. אז גם אם אתה אומר שיש איסור בורר, אבל בברכת אילנות מיד על ידי הברכה, אני כבר מברר את האילנות. אז כמו שמדין בורר בשבת, אם זה לאלתר מותר, אז גם לברר את הנשמות מברכת האילנות, כיוון שזה לאלתר מותר, ככה הם אומרים. אבל... מה? יש עוד כולה. מה? שהבירור לא בוודאות, אז זה בספק, ואם בספק זה דרבנן בכלל. אבל מה תגיד החכמי המקובלים ש... נכון, יפה. יפה מאוד, גם סברה, אבל כאן צריך לדעת גם, זה חשוב מאוד, יש מרן החידה, הוא כותב בספר שיש ספר מראית העין, הוא שם כותב, אין להוציא דין על פי סודות. כלומר, יש לנו את ההלכה ויש לנו את השולחן ערוך ויש לנו את ההלכה שעל פי זה אנחנו פוסקים את ההלכות. על פי תורת הקבלה
וזה קדוש, זה לא, אף אחד לא בא לערער או לזלזל, אבל בסופו של יום, אדם שהולך לפי הקבלה, אז זה נחנמי, יש לו, אדם שהולך לפי הקבלה, יש לו את ההלכות ואת המנהגים שלו, אבל עכשיו אתה מגיע לאנשים שהם לפי מה הולכים? הולכים עכשיו לפי השולחן ערוך. אז אם לפי השולחן ערוך אין בעיה, לפי ההלכה היבשה, אין בעיה לברך ברכת אילנות, אז ממילא יהיה הדין שיהיה מותר לברך ברכת אילנות בשבת, ועל ידי זה יבוא עלינו ברכת השם. רבי חנן